היי לכם ולילה טוב. רציתי לצלם לכם סרטון שבעצם בלוג לילה שכולל פתיחה בקלפים, קריאה בקלפים. כבר פתחתי את החבילה אבל היא נראית ככה. סרטון מההתחלה, reverse and rewind. Because I've been changing my mind. שיר טוב. זאת החבילה. הולוגרפיק טארוט של הטארוט. ואני רוצה לשאול את הטארוט ואת הרוח הגדולה על המצב המדיני בישראל ומה הולך להיות. נראה מה הטארוט יגיד על זה. קדימה. אז בואו נהיה עם כולנו מהאנרגיות ביחד. או מה יהיה, מה יהיה, תגידי מה יהיה פה איתי ואיתך. הבטיחו הבטחות לי ולך, לי ולך, ושום דבר קוים מכל מה שהובטח. תדעי מידי בורום בבדה בדה בם, תדעי מידי בלם בדה דה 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 דה. הבטיחו אהבה, ובושעים טובה. בוא נראה. טוב, בוא נרכז את הפוקוס בשאלה. מצב המדיני של ישראל. מה הולך להיות? אני צריכה בקלפים. מקום של המחשב נחבא לי. ותכף נראה מה קורה פה. נקרב אותם קצת. קדימה. אתם לא רואים. אופה. מעניין, אוקיי. אז בקלף של העבר, מה שאתם יכולים לראות, זה הפתיחה של עבר הווה עתיד. בקלף של העבר יצא The High Priestess, הכהנת הגדולה, שזה מספר 11. אוי, אמר לכם. בקלף של ההווה יצא The Empress, הקיסרית, מספר 3. ובקלף של העתיד יצא אוהבים, לא פחות ולא יותר, מספר 2. קלף האוהבים. אני חושב שזה קלף האוהבים, כן, שני גביעים. תכף אני אבדוק. זאת הספר, אל תחששו. אל תחששו. טוב, אז תכף אני אפרש לכם. אז בעבר, כהנת הגדולה, שתיים. אה לא, זה לא קלף האוהבים, זה שני גביעים, סליחה. קלף האוהבים זה גם אדם וחווה, אבל זה לא נראה ככה. טוב. אז הקלף שיצא לישראל בעבר, במצב שלה בעבר, זה הכהנת הגדולה, The High Priestess. מספר הקלף 2, ערך מספרי 9, ערך גימטרי 3, אות עברית ג' גימט זה כוכב יופיטר, שפע. אסטרולוגיה ירח. אסטרולוגיה קבלית, פלוטו פועל על שמש באמצעות הירח. משמעות קבלית, הנסתר רב מן הגלוי, העמקה תחשוף את הסוד.
מעניין, כתוב, ששאלתי על מדינת ישראל, אז כתוב, הכהנת הגדולה נמצאת במרכז של פריחה, והתמונה מרמזת על אור, על תחום זוהר. הכהנת הגדולה ניצבת על סף מקדש החוכמה של אייזיס, כהנת חוכמת האוקולטיזם, כמו גם כהנת הכנסייה החשאית המאחדת את האל והאדם. מאחדת את האל והאדם. היא מייצגת גם את נישואיו השניים של הנסיך שאינו איתנו עוד, היא הקלה הרוחנית, הבתולה הקדושה, האם, בת הכוכבים שבאה מגן עדן העליון. היא מלכת האור השאול, האור כולו. היא הלבנה יונקת מחלב האם העליונה. פלוטו פועל על שמש באמצעות הירח. זה באסטרולוגיה הקבלית. פלוטו, זה מזל הקרב, פועל על שמש, אריה, באמצעות הירח, סרטן. מחבר בין ספירת כתר לספירת תפארת. משמעות הנסתר רב מן הגלוי, העמקה תחשוף את הסוד. טוב, הנסתר רב מהגלוי וכהנת הגדולה. זה שני העמודים של המקדש, אני לא זוכרת, יויכין ו... בנימין אולי, לא יודע, בועז ויחין, יש סיפור כזה של, לא יודעת בדיוק מה זה, אני צריכה לבדוק את זה עוד פעם, אבל זה בועז משמאל ויחין מימין. ופה, מתחת לצלב, זה בעצם כל הדתות, כתוב פה תורה, מה שהיא מחזיקה, המגילה הזאת זה תורה, כתוב עליה, ופה יש צלב, וגם הסימן שאולי האסלאם היה ירח והחרמש. פה לרגליה יש את החרמש, כמו הירח והסמן של האסלאם ברגליים. עמוד אחד שחור, אחד לבן, כאילו הטוב והרע. היא שולטת, היא נמצאת באיזון בין הטוב לרע. כן? הכהנת, the high priestess, הכהנת הגבוהה, הגדולה. עכשיו, במצב של ההווה, בקריאה שלנו, יש את הקיסרית, the empress. אז היא בעצם מסמנת את השפע ואת כוכב ונוס. יש לה פה את הסימן של ונוס, כוכב ונוס, שוונוס זה מזל מוזניים ושור, הוא שליט של מוזניים ושור, וזה כוכב של אהבה ורומנטיקה וסבלנות ויופי והרמוניה, כמו שרואים פה, שיש לה בעצם הכל, היא בהרמוניה. זה המצב כנראה של, או שלי, גם שלי כנראה, וגם של העולם כולו ממבט על, אתם יודעים, מי שמסתכל, מישהו אלוהים נגיד, ומסתכל עכשיו על העולם, אז הכל נראה לו הרמוני, כי יש סדר והכל מלמעלה. אז בעצם זה הרמוניה ושלמות. אני רואה את זה בכל מקרה. וגם עכשיו שכל הרע הזה, כל הפצעים והמוגלות יוצאים בכל המצב הזה, עדיין הגוף עצמו, העולם והפלנטה והארץ ישראל הם שלמים. הם שלמים ומושלמים. הכל תמיד מושלם. כמו שאנחנו אוהבים להגיד, הכל תמיד מושלם. ואם אומרים את זה, אז מתחילים לראות את זה גם. הכל תמיד מושלם. הכל תמיד מושלם. אז יש לנו את ונוס, the empress, הקיסרית, מספר 3. מספר 3, דרך אגב, זה פריון. זאת אומרת, המספר 1 זה הגבר, מספר 2 זה הנקבה, ומספר 3 או הנשיות, או הירח, ומספר 3 זה הפריון, מה שיוצא מהם. וגם יש לה פירות על הסמלה,
מה זה ענבים או אבטיח? ענבים או אבטיח? היא כולה פריון, היא פוריה. שלישי זה הפריון. וגם יש לה את כל הכוכבים על הראש, או השבטים, או הכוכבים. המלכה של העולם. המלכה של העולם. המלכה של העולם. והקלף של העתיד, תראו איזה יפה יצא לנו. בואו נראה, יש פה קלף 2. זה לא קלף האוהבים, זה רגע, זה קלף אחר. אני אגיד לכם. 2. חברה, חברה לך, חברה, חברה לך. עוד אחד. 2. מה זה? 2. מה זה? שזה 11? לא. אני אקוף את שקלף 2. What the fuck? What the fuck? זה מתחיל עם 9, נו באמת. נו באמת. שני גביעים. זה גביעים. אני אחפש בגביעים רגע. סריטת גביעים. 93. Wait a minute. 93. פס גביעים. הנה. וואו. זה יופי. אהבה. כאילו הפתרון או המצב העתיד, המצב הסופי של הפתרון או המצב הסופי לקריאה שלנו זה קלף האהבה. כינוי הקלף, נראה לכם, אהבה. כי רק אהבה תנצח את כל הפחדים. ומה זה אומר בדיוק? זאת אומרת, קלף 2 גביעים יפורש תמיד כקלף הפותח ומתאר תקופה טובה לשואל מבחינת הרגשות והרגושים. מערכות יחסים, גם בעולם, כן, וזוגיות בעיקר. מעניין אם זה מדבר עלינו ועל האסלאם, וכנראה מדבר על היהדות והאסלאם, כי יש פה שני כוחות בעצם שעושים אהבה. מי זה האוהבים האלה לדעתכם בעולם? מי אתם אומרים שהם? אני אומרת, היהדות והאסלאם צריכים להתפייס. אחרת מה זה יכול להיות? כמו שלמעלה יש להם את אמריקה ששומרת על שניהם. אתם רואים את האריה עם הכנפיים? זה אמריקה. האם העריקה, ולחש זה רפואה, והם עושים שלום. עושים שלום. כן. אז זהו, זה הקלף הסופי השלישי שבפתיחה שלנו. אז היה לנו... בעבר על ישראל שהיה גם טוב וגם רע, והנסתר יותר ידוע מהגלוי. בהווה ישראל היא מאוד חזקה
פורה, יש לה המון פריון ושפע וטוב. כוכב ונוס שולט עליה, וגם ישראל אגב היא במזל שור, אז זה לגמרי נכון, כי ישראל נולדה במזל שור, אז היא של כוכב ונוס, וונוס זה אהבה, ו... אהבה ונוגה, והרמוניה. ובעתיד יש לנו יחסים טובים עם שכננו, שלום ומין זוגיות או פיוס או אפילו אהבה, זה קלף שנקרא אהבה. זאת אומרת עתיד מאוד אופטימי. יפה מאוד. זאת הפתיחה שלי להיום, הפתיחת קלפים הראשונה שלי. תגידו אם אהבתם, מה דעתכם בנושא, הערות, פרגונים, הערות בונות, הכל מתקבל בברכה. תגיבו לי ונתראה בהמשך, בסרטונים הבאים. ביי!